פירוק והרכבה, מכונת אייס מקצועית, דגם פיקולו. פירוק, יש לפרק את 4 הברגים המחוברים למסכה ולהניח על משטח העבודה. יש לפרק את מסכת הגלידה ולהניח על משטח העבודה. יש לפרק את הבוחש ולהניח על משטח העבודה. יש להוציא ממוט הבוחש את אטם הסיליקון ולהניח על משטח העבודה. חשוב, יש לכתוב במים וסבון את רכיבי המכונה שפרקו ולמרוח סיליקון לפי סדר הבא. יש להרכיב את סכיני הפלסטיק חזרה לבוחש. יש להרכיב את אטם הסיליקון חזרה למוט הבוחש, לאחר מריחה של וזילין בחלקו הפנימי של האטם. יש להרכיב את הבוחש חזרה לצילינדר ההקפאה, צד זכרי של הבוחש לצד הנגבי של גוף המכונה. בעת התקנת הבוחש יש לשים לב שסכין הבוחש חייב להיות כלפי מטה. לאחר הרכבת הבוחש יש לסובב ביד את הבוחש עד לשמיעת נקישה שמשמעותה שהבוחש נכנס חזרה למקומו. הרכבת המסכה, יש לפרק את ידית מהמסכה ולהניח על שולחן העבודה. יש למרוח וזילין על הבוכנה כולל התמיל. יש להרכיב חזרה את הבוכנה למסכה ולהרכיב חזרה את הידית למקומה. יש להחזיר את גומיית הסיליקון העקיפית לאחר מריחת וזילין. יש להרכיב את המסכה חזרה לצילינדר ולסגור את 4 הברגים ולחזק בהצלבה.